תראה, אפשר להגיד שמאז שאני מכיר את עצמי, מאז שאני סוחר את עצמי, תמיד אהבתי נחשים, תמיד אהבתי חיות, ומגיל צעיר גידלתי נחש בילדות, ואחר כך הייתי הולך לתפוס אותם וללכוד אותם בשביל הכיף. מאוחר יותר שהלכתי ללמוד רפואה וטרינרי, עשיתי עבודה על נחשים והתמחרתי בנחשים, וזה מין כדור שלי שלא ניתן לרדת ממנו. שמתחילים לעבור מפה לאוזן שבדיעבד אומרים זה המומחה וזה המומחה, סך הכל אני לא שונה מאף אחד אחר. זה המומחה בנחשים וזה הוא יודע, אם יש איזו שאלה אותו צריך לשאול, אז זה גורם לך ללמוד עוד ולדעת עוד, בגלל שזה פדיחה לא לדעת שבאים עם שאלה, וזה פדיחה גם לתת תשובה לא לעניין. אז לומדים ולומדים ולומדים, ואיזה שלב בלי לרצות עד המומחה וזהו, ואי אפשר לצאת מזה. גם שלא, אם היום אני מחליט לא להיות לוקט נחשים, נניח היום אומר מהיום אני לא מסכן יותר את החיים שלי, לא עושה יותר את זה, אני לא הייתי יכול לעמוד בזה. בגלל שהלחץ של אנשים מסוימים שבמצוקה, שיבואו ויגידו, תשמע, אתה חייב להציל אותי, יש לי נחש בגינה, יש לי נחש בבית. צריך להיות עם לב מאבן, או לא יודע, או לא להיות בן אדם, להגיד לו, לא, אדוני, אני לא עובד יותר בזה, אני לא נוגע בזה. גם שזה, בדיעבד אני יודע שאני מסכן את עצמי.